כן, סימן נונטט, ברכה ראשונה, ברוך אתה השם, וכן מלאכה יוצר אור ובורא חושך. ותקנו לומר ובורא חושך כדי להזכיר מידת לילה ביום ומידת יום בלילה. וחותם ברוך אתה השם יוצר המאורות. כן, המסביר הטור, מדוע תקנו, כך אומרת הגמרא בברכות, כתבו תלמידי רבנו יונה שעתם שהזכירו להזכיר מידת לילה ביום ומידת יום בלילה, גם במעריב ערבים, להפוקה מהאו מינה, דאמר מי שברא אור לא ברא חושך. זאת אומרת, יש אלוהי האור ואלוהי החושך. ורבינו הגדול מארי אבוהב, זה על נתן טעם אחר, והוא, שאם לא היינו מזכירים מידת לילה ביום, היה נראה שהחושך רע, ואינו כן שהכל היה עשה יפה ביתו. זאת אומרת, לומר לנו שגם הקדוש ברוך הוא יצר את האור וגם את החושך והכל טוב, ולפי דבריו, לא היינו צריכים להזכיר מידת יום בלילה. זאת אומרת, אם רק לומר שהחושך הוא טוב, אז מספיק להזכיר את החושך ביום. אבל אומר רבי יוסף, אלא מה איידי דמדקר מידת לילה ביום, אז מזכירים גם מידת יום בלילה, זה השיטה. צריך לזכור, אם כן, שהכל לטובה, מה יהיה כרגע באמת, כאשר כתוב, והיה ביום הוא לא יהיה אור יקרות וכיפאון, והיה לעת ערב יהיה אור. וואה, אנחנו נסתבך, יהיה קשה לנו להירדם, כי הכל יהיה אור ולא יהיה לילה. אז אנחנו רואים שהלילה לא עברי לילה, אלא לשנתה, אומרת הגמרא באירובין. אז הלילה נראה לי שינה, ובזכות החושך אנחנו יכולים גם לנוח ולנום. ורק לציין שהפתיחה היא מעין הפסוק, אבל לא לגמרי. כי הכתוב אומר, יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. ואנחנו משנים את זה בעצם, חרמי שינו את הסדר בתפילה, בורא את הכל, לא במקום בורא רע. כן, ממשיך הטור בדבר לא כל כך שגרתי, אבל מאחר ויש פה ציבור קטן, אז דווקא אני לומד את הדברים הפחות שגרתיים ופחות זה. כותב הטור, על פי הגמרא, אם טעה ואמר, ברוך אתה השם אשר בדברו מעריב ערבים, כלומר התחיל בבוקר, התחיל במעריב ערבים, ונזכר מיד ואמר יוצר אור, וגם סיים כדין, ברוך אתה השם יוצר המאורות, יצא. אבל אם לא סיים כדין, או שאמר יוצר אור ובורא חושך, אשר בדברו מעריב ערבים, וגם סיים במעריב ערבים, לא יצא. אבל אם סיים ברוך אתה השם יוצר המאורות, יצא. הטור קצת מקצר, יש בגמרא דיולים על בעצם על יין ועל שיחרה. חשב שזה יין, ופתח באגפן, ואחר כך התברר לו שזה שיחרה, סיים את הכל, פתח בזה, איך סיים, יש דיונים מאוד, גם מחלוקות בראשונים, ולכן לא ניכנס לזה, כי זה גם מקרה שלא שכיח. הבית יוסף נותן פה את הכלל, ונראה לי, ללעולם באינן תרוויו, שיחתום יוצר המאורות, וגם שיזכיר תחילה יוצר אור, ואם חיסר אחד מהם לא יצא, זאת אומרת, צריך או פתיחה או אזכור ברור שבין, של יוצר אור ובורא חושך, ואחר כך לסיים יוצר המאורות. אבל אם לא סיים יוצר המאורות, אלא, כן, וכתב הטור, אם לא סיים כדין, ללמד שאם לא הזכיר תחילה יוצר אור, אבל בי שאחר כך חתם יוצר המאורות, לא יצא. זאת אומרת, כפי שאמרנו, נקרא את לשון השולחן ערוך, רק המקרה הזה לא שכיח, יש מקרה אחד שאולי כן שכיח. אומר שרן אורים, טעה ואמר אשר בדברו מעריב ערבים, ונזכר מיד, נזכור את המיד, נזכר מיד, כי לזה יש נפקמינה, ואמר יוצר אור, כלומר פתח במעריב ערבים בבוקר, ורק כך שינה מיד ליוצר אור, וגם סיים יוצר המאורות יצא, כי יש גם התחלה וגם סוף. אבל אם אמר בדברו מעריב ערבים ולא אמר יוצר אור, או לא סיים יוצר המאורות, כלומר או חסר לו משהו בפתיחה או בחיתום, לא יצא. אם אמר יוצר אור ובורא חושך, אשר בדברו מעריב ערבים וגם סיים מעריב ערבים, לא יצא. כלומר, אם פתח ביוצר המאור, יוצר אור ובורא חושך, התחיל במעריב ערבים, ואחר כך חתם במעריב ערבים. אבל אם סיים יוצר המאורות, כיוון שפתח יוצר אור, יצא, אבל פי שהפסיק במעריב ערבים. זאת אומרת, העיקר הוא שוב הפתיחה והחתימה. באמצע דילג למעריב ערבים, התבלבל קצת, כן. הרמה אומר, רודין אמר, אבל עוד פעם זה דוגמאות, לא נרחיב בדוגמאות, רק נסביר עוד נקודה אחת שהיא כן יכולה להיות. מתי יש לפעמים בן אדם טועה? בן אדם טועה כשהוא
חושב על כל מיני עניינים, ויש לו דברים חשובים לחשוב עליהם, על, על, על אנשים מבוגרים חושבים על כסף, מטריד אותם כסף. בחורים צעירים חושבים על איזה נערה נחמדה שהם ראו, איזה משהו שהם, איזה, לא רק, הם מתכוונים לשם נישואין, זה בסדר, הם כבר פגושים, אז, אז הם חושבים על זה, אז זה התבלבל, והוא פתח בבוקר, המעריב, ערבים, שערים, מחליף, אמר את כל הסדר של המעריב, פתאום כשהגיע לסוף, סוף כמעט המעריב הערבים, פתאום נזכר שהוא אמר, אז הוא אומר, רגע, מה אני עושה? לפי השכן ערוך והטור, כתוב, אומר השכן ערוך, אם טעה ואמר אשר בדברי המעריבים, ונזכר מיד ואמר יוצר אור, וגם סיים יוצר מאורות יצא. חלק מהמפרשים, מביא פה המשנה ברורה, חלק מהמפרשים, הוא אומרים, מיד זה דווקא בתוך כדי דיבור, אבל אחר כדי דיבור לא יצא. זאת אומרת, לפי אלה, אם אדם אמר המעריב ערבים, ואחר כך המשיך, ובסוף פתאום נזכר לקראת סיום הברכה, לא יעזור לו, הוא צריך לחזור ולהתחיל מי יוצר אור וברי חושך הזה שלום ורואה את הכל. אבל באור הלכה, מעריב מביא גם דעה שונה, ואומר שאין אף כמובן, זה לא משנה, המיד, הכוונה היא לפני שהוא סיים בעצם, לפי הדעה הזאת, גם אם אמר שזה אולי מקרה יותר שכיח, כפי שאמרתי, שאדם התבלבל ואמר את כל התפילה של ערבית בשחרית, ולקראת סיום נזכר, השאלה, אם כן, מה השאלה כאן, האם צריך לומר, לחזור ולומר, ברוך אתה השם, את הברכה הראשונה של יוצר אור וברי חושך, או יכול לומר עכשיו, בלי ברוך אתה השם, אלא יתחיל, יוצר אור וברי חושך, עושה שלום וברא את הכל, בתוך ברכת המעריב ערבים, שהוא כבר בעיצומה, לפי מה שהביאור הלכה כותב, הוא אומר, אין, הוא מכריע כמו הדעה הזאת, שלא חייב, לא צריך להתחיל עוד פעם את פרקת יוצר המאורות, אלא אם עומד במקום, יתחיל עוד פעם יוצר אור וברי חושך, בלי ברוך אתה השם, ויסיים את כל יוצר המאורות, כפי שצריך היה לעשות לכתחילה. נראה רק עוד הערה קטנה של הבריתב, כשאומר יוצר אור, אומר הבריתב, המשמש בתפילה של יד, וכשאומר וברי חושך, המשמש בתפילה של ראש. זאת אומרת, היה, לא יודע עד כמה חברים נוהגים, אבל אני זוכר שמי לקראת הבר מצווה שלי, כך לימד אותי אבי זיכרונו לברכה, ושבנו ולמדנו הלכות תפילין, והוא לימד אותי את הדבר הזה, למרות שהמשנה ברורה לא מזכיר, הוא רק אומר, עיין בבי רייטב, אבל הבי רייטב כן מזכיר שצריך למשמש, הכוונה היא תפילין, צריכים גוף נקי, וצריך שלא יסיח דעתו מהתפילין. זה אלה שני דברים. גוף נקי, זה כל אחד שומר על עצמו, ולא יסיח דעתו מהתפילין, זאת אומרת שיזכר. לכן, יש מספר פעמים במהלך התפילה, שאנחנו מזכירים לעצמנו על ידי נגיעה ביד ונגיעה בראש, מזכירים לעצמנו שאנחנו מניחים תפילין. אז מזכירים לנו בפותח את ידיך, באשרי, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, מזכירים, נוגעים בתפילין, יש אומרים לגעת אפילו לקחת את הרצועה של ימין ולגעת עם הרצועה בימין, מזכירים ביוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא את הכל, מזכירים וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בעיניניך בפרשה ראשונה ושנייה, וגם בסוף יצא עוד פעם באשרי שבבתך של סיום התפילה, וזה יוצא שלאורך התפילה מזכירים כמה פעמים, כלומר כמה פעמים מציינים את זה שאנחנו נזכרים את זה שאנחנו מניחים תפילין, אז ראוי להקפיד על הדבר הזה, ראוי זה לא חובה, אבל ראוי בהחלט.